ברוכים הבאים לעוד פרק בתוכנית מדברים תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית. אני עמרי כהן, מחבר הספר להצליח בגדול בעסק קטן, מדריך מעשי לבניית עסק משגשג ורווחי. היום אני רוצה לענות לכם על שאלה מאוד פשוטה אבל מאוד חשובה להצלחת העסק שלכם. איך למצוא בידול עסקי? אז במשפט אחד, בידול עסקי זה משהו שאתם עושים והמתחרים שלכם לא עושים. זו בעצם הסיבה הטובה ביותר ללקוחות הפוטנציאליים שלכם לקנות דווקא מכם ולא מהמתחרים שלכם. יש המון שיטות שפיתחתי במהלך השנים למצוא בידול עסקי, אבל הנה השיטה הקלה ביותר והטובה ביותר. אני רוצה שתכינו רשימה של 20 הלקוחות הטובים ביותר שלכם. לקוחות כאלו שאם היו אומרים לכם שאתם הולכים לקבל מעתה ועד עולם רק לקוחות כאלו דומים להם, אלו בדיוק הלקוחות שהייתם רוצים. ואני רוצה שתשאלו את 20 הלקוחות האלו, ו-20 לפחות, למה קניתם דווקא ממני בפעם הראשונה שהכרתם אותי. התשובות שאתם תקבלו מהם יהיו תשובות יכול להיות מאוד מדויקות וגם יכול להיות מאוד כלליות. לצורך העניין, מחלק אתם עלולים לשמוע שירות. שירות לא עוזר לכם, ולכן אני רוצה שתשאלו אותם מה עשיתי ברמת השירות שגרם לך לקנות דווקא ממני. אני רוצה שתגיעו לתשובות הכי ספציפיות שיכולות להיות, ואגב, מחלק מהאנשים אתם תקבלו תשובות מאוד ספציפיות. בדרך כלל, אחרי 20 שאלות כאלו ללקוחות הכי טובים שלכם, אתם כבר יכולים לראות מגמה מסוימת. המגמה הזו, ובעצם המכנה המשותף שאתם תתחילו לראות בין התשובות, אלו הדברים שאתם צריכים להתמקד בהם במסרים השיווקיים שלכם, כדי למשוך עוד אנשים דומים ללקוחות הטובים ביותר שלכם, ובעצם לחזק ולגלות את הבידול העסקי שלכם, את מה שמייחד אתכם. הלקוחות שלכם כבר יודעים המיוחד בכם. זה שאתם לא יודעים את זה, לא אומר שזה לא קיים. אם אהבתם את הסרטון הזה, אני מזמין אתכם ללחוץ לייק, וגם ממש יעזור לי אם תשתפו אותו. אני גם מזמין אתכם לרכוש את הספר שלי, ניתן להשיג אותו בכל רשת חנויות סטימצקי וצומת ספרים. אני גם מזמין אתכם ללחוץ כאן על התמונה שלי ולהירשם לערוץ, בכל יום אני מעלה סרטון חדש שיעזור לעסק שלכם להיות משגשג ורווחי יותר ממשהו היום. לאחר שתעשו זאת, לחצו כאן ועברו לסרטון הבא, אני מחכה לכם שם.